טוב, בת ים, ערב טוב, שהקדוש ברוך הוא ימלא את ליבכם לטובה, ונזכה בעזרת השם לכל הישועות בזכות השיעור הזה, אמן. אתם מכירים את המשחת שיניים שהיא עומדת להיגמר? מה עושים כשהיא עומדת להיגמר? נוחצים, נכון? אמר לי קמצן חכם, אין משחת שיניים שנגמרת, יש בן אדם שמתייאש. הוא לוחץ עוד קצת, מקפל את זה, הוא יוציא. אבל היום אני רוצה לדבר איתכם בעזרת השם ברשותכם על נושא מאוד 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 חשוב. הנושא הזה הוא שייך לשלום בית שלנו, לזוגיות שלנו, לחינוך הילדים שלנו, לחברים ולחברות שלנו. וכל שכן בינינו כלפי הקדוש ברוך הוא. בורא עולם בפרשה האחרונה מבקש מעם ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לי בו, יקחו את תרומתי. אומר בורא עולם, אני רוצה שתעשו לי בית מקדש, משכן. בשביל משכן אני מבקש מכל יהודי לתת איזשהו תרומה, לתת איזושהי תרומה. אתה תביא תרומה, אבל מהלב אני רוצה, אשר ידבנו לי בו. כל אחד, דין פרוטה כדין מאה, אתה תיתן מהלב, תתני מהלב. חז"ל קופצים ואומרים, ריבונו של עולם, ששלמה המלך סיים לבנות את בית המקדש, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך אף כי הבית הזה. מה זאת אומרת לעשות לבורא עולם בית? כל העולם זה בורא עולם. מה זה לעשות לבורא עולם בית? לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויושבי בה. חז"ל אומרים, למה הקדוש ברוך הוא ביקש בית? איזה בית תכין לשם? לא, מה, בורא עולם ירד למטה. הנביא, כתוב בנביא, השמיים כסאי, תשמעו מה זה פסוק, והארץ הדום רגליי. השמיים זה כמו הכיסא של בורא עולם, והארץ זה הרגליים, שם, כל הארץ, כדור הארץ, הרגליים שהשם שם על כדור הארץ. אומר הנביא, איזה בית תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. אז על מה אתה מדבר? רוצה לבנות לי בית? ומה העניין? הרי אם בורא עולם רוצה באמת משכן לעצמו או בניין, מה הוא צריך לבקש מאנשים כל מיני תרומות? הקדוש ברוך הוא כל הארץ שלו, כל העולם שלו, לי הכסף ולי הזהב, נאום אדוני. למה בורא עולם מבקש מכל יהודי שייתן משהו? למה? ודרך אגב, כל בניין המשכן הזה נבנה מלאב, כן? במילים שלנו חיקוי. חיקויים. כל מיני אורות עיזים, כל מיני עצים. אתה בורא עולם, בוא נעשה משכן מזהב טהור, מיהלומי, לא יודע מה. למה מציפוי? למה מכאילו? עצים מצופים זהב, אורות של עיזים, כל מיני, מה זה הדבר הזה? תעשה איזה וילנות, אתה יודע משהו מצרפת, חסר מה? לא, בורא עולם מבקש שכל יהודי ייתן לו תרומה. השם לא צריך את התרומה שלנו, כל אחד פה מבין. אז למה באמת בורא עולם ביקש מאיתנו, ממך, ממך, תנו לי תרומה? מה השם דורש? מה הוא רוצה מאיתנו? הרב דסלר, עליו השלום, היה אדם ענק, איש רוח מאוד מאוד גדול, איש נפש מביל. והוא מספר סיפור שהסיפור הזה קשור אליו. זוג בפולין, באחת העיירות, לפני שפרצה השואה, והתחילו הנאצים ככה להתפשט ולכבוש, וכאילו מחנות עבודה, בקיצור, באחת העיירות בפולין היו זוג עם ילד אחד בודד שלהם יחיד. הם הבינו שהנאצים הולכים להגיע לעיירה שלהם. הבעל אמר לאשתו, תקשיבי, חייבים לברוח. הם היו מאוד מיודדים, חברים של הרבה שכנים שם, גויים פולנים. ואחת החברות הפולניות שם, שכנות, מאוד מאוד קרובה למשפחה של היהודים האלה, אמרה לאישה, תקשיבי, את לבנה, נראית כמו פולניה, בעלך והבן שלך, הם עשו ברית. נאצים יבואו, יזהו אותם בתור יהודים. את, מי זה שאת יהודיה? בואי תגורי אצלי. בעלך יברח לאן שצריך לברוח לתקופה מסוימת, לא ידעו כמה זמן זה יהיה. חשבו שזה משהו חולף. שיסתיים הכל, בעלך יחזור עם הילד. את תשבי פה איתי, אנחנו נשמור עלייך. מה באמת, חיבוקים, נשיקות, מה לא מאמינים, יושבת עם בעלה והילד, בחיות. הם מגיעים להחלטה שהאבא, בעלה, והילד חייבים לעזוב את המקום. אם לא, הנאצים מגיעים, מזהים שהם יהודים, על המקום שוחטים אותם. האמא נפרדת מהילד היחיד שלה, בדמעות, בבכי,
בגעגועים, גם מבעלה. הבעל והילד עוזבים את המקום, ספינות, עברו גבולות, מה לא עשו? אני מקצר את הסיפור, הגיעו לאנגליה, האבא והילד. האמא נמצאת, נשארה אצל הבית של הפולנים האלה, ועתיד האבא לחזור עם הילד שהכל ייגמר, לא יודעים מתי. האבא מוצא מקום באנגליה, כמובן הלך עם הרבה כסף מה שיש לו, הזכיר איזה דירה, והיה שם בית מדרש קרוב, בית כנסת, רשם את הבן שלו לאיזשהו בית ספר בינתיים, הוא לא יודע מה הולך לקרות, והרב דסלר מספר, היהודי הזה בא אליי לבית מדרש שלי. כמה זמן השואה הייתה בערך? כמה? 5 בערך שנים, פלוס מינוס, לא יודע בדיוק, משהו כזה. תחשוב שכמעט 5 שנים פלוס מינוס, הילד הזה נמצא עם האבא. האבא קם בלילה כדי לתת לו לאכול. האבא בבוקר מהיר אותו, מכין לו איזה כוס שוקו, עם איזה הוגיה, לוקח אותו לבית ספר. האבא זה שמחזיר אותו מהבית ספר, מכסה אותו על המיטה, שהוא שוכב במיטה, הוא מכסה אותו. מספר לו סיפור, עושה איתו קריאת שמה. וככה כל דבר שהילד רוצה, יש לו את האבא, אין אמא יותר. אמא לא עכשיו, אמא לא פה. אבא תן לי, אבא תביא לי, אבא אבא. 5 שנים מסתיים את השואה, האבא והילד ברוך השם בריאים, אבל האבא, אתה יודע, הוא שמע מה הלך שמה. הוא והילד כל יום תפילות שהאמא נשאר בחיים. אתה יודע מה זה, אתה לא יודע מה הולך לקרות. ברוך השם, השואה הסתיימה. היהודים ברחו, והאבא אומר לבן, תקשיב, אתה נשאר פה אצל המשפחה פה הקרובה, אצלנו השכנים, אני טס להביא את אמא. תתפלל שהכל בסדר עם אמא. הוא לא רצה להפחיד את הילד. הוא טס, לא יודע איך הוא עשה את זה, טס ממקום למקום, הגיע לפולין, ולאן הוא הלך? לבית של השכנים. הוא הולך לכיוון הבית של השכנים, מזהה את המקום, ואז הוא נוקש בדלת. פותחת לו את הדלת, אותה גויה. הוא אומרת לו, דוד, דוד, דוד. הוא אומר לה, יס, יס. היא צועקת, דוד, דוד. הוא רואה את אשתו יושבת בספה, מקפלת שם כביסה. אחרי 5 שנים. לא יודע מה זה, היא חיה, בריאה, הכל בסדר. הוא לא האמין שהיא חיה. הוא בא להיכנס עם דמעות, לבכות. הוא ראה אותה, הוא פרס בדמעות, היא בכתה, חיבוקים, בעלי אתה חי, אשתי את חיה, איך, מה עבר, מה עם הילד? הוא אומר לה, הכל בסדר, הילד מחכה לך. הילד אוהב אותך, מתגעגע אלייך, אמא. חיבוקים, נשיקות, בקיצור, אני אקצר לכם את הסיפור, התרגשות גדולה. היא מקפלת את הכל, את הציוד שלה, והם עוברים לאנגליה. בית ממתין להם, הכל בסדר, הוא עובד שם. ואז תקשיבו מה קרה פה. כשהאימא הגיעה, הילד קיבל אותה, נשק אותה, חיבק אותה, זאת אימא שלו. אבל אז האימא הרגישה שיש קרירות בינה לבין הילד. זה לא אותו ילד. כל דבר שהילד רוצה, למי הוא פונה? לאבא. הילד רוצה מגבת, שכח מגבת, נכנס למקלחת. למי הוא קורא? אבא. בדרך כלל, כל הזמן זה בבית. אמא, איפה אמא? אמא, יש מגבת? אמא, עשית לאכול? אמא, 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 נכון אמא? את אבא מה שואלים? אבא, איפה אמא? זה בדרך כלל, לא? עכשיו זה התחלף. אמא, איפה אבא? אבא, אבא. האמא הרגישה ריחוק מהילד שהיא לא יכולה להסביר. התחילה לבכות באחת הלילות. די לאחד בוכה, בוכה, בוכה. ואני אומר לה, למה את בוכה? אשתי, מה יש לך? היא אמרה לו, אני מרגישה שאני והילד זה לא אותו דבר. מה את בוכה בגלל זה? מה, בטח, הילד זה לא אותו. אמר לה, תקשיב, מה עשה כזה דבר? בוא נלך עכשיו, לא עכשיו, מחר, לרב, לרב דסלר. רבי אליהו דסלר הצדיק, הוא בטוח ייתן לנו תשובה. הולכים שניהם, יושבים עם הרב, מספרים לרב את כל הסיפור. ואז הרב דסלר ענה להם תשובה, חבר'ה, שזאת תשובה לכל מי שרוצה להתחתן. זאת תשובה לכל מי שיש לו ילדים. זאת תשובה לכל מי שיש לו חברים. זאת תשובה למי שהיא לא כל כך בשלום עם חמותה או עם קלתה או עם חמך. סיפרו את כל הסיפור לרב דסלר, ואז הרב דסלר ענה לאישה. אמר לה, תראי גברת, העולם חושב
שכשאדם נותן למישהו משהו, אם אתה רואה בן אדם כל הזמן נותן למישהו משהו, מה זה מעיד? מה זה מעיד? שהוא אוהב אותו, נכון? אם אני תמיד בא, נותן לך, מה זה מעיד? שאני לא סתם דואג לך, יש לי אהבה אליך, נכון? אמר להם הרב דסלר, אבל הרבה לא יודעים שזה גם בדיוק בכיוון ההפוך. מה פירוש? שגם אם אני לא אוהב אותך ואני מתחיל לתת לך ולהעניק לך, אתה יודע מה קורה? אני בונה פה אהבה גדולה ביני לבינך ואני קושר את הלבבות של שנינו. הוא קרא לזה נתינה יוצרת אהבה. כשאתה נותן לבן אדם משהו, אתה כי חלק ממך נתת לו, אז אתה מתחיל לאהוב אותו. כי חלק ממך אצלך, חלק ממך אצלו. האדם בטבעו אוהב את עצמו יותר מכל העולם. לכן בזוגיות, אין כזה דבר זוגיות מוצלחת אם אין השקעה שגבר, אין כזה דבר. אתה לא יכול להצליח בזוגיות אם לא משקיע. אם את לא תשקיע ולא תתני ולא תעניק ותייקר ותכבד ותקשים משאלות של מי שיושב לידך, לא תהיה אהבה. אהבה נוצרת על ידי נתינה. תקשיבו טוב, אחים יקרים. בא הקדוש ברוך הוא ואומר עם ישראל לטהורים והנשמות הקדושות, תביאו לי משהו. ריבונו של עולם, להשם הארץ ומלואה תבל ויושב בעל, מה אתה מדבר? מה אתה רוצה שניתן לך? אומר בעולם, אם אתה תיתן לי, אתה יודע מה זה יגרום לך? מה זה יגרום לך? לאהוב אותי. ואם אתה תאהב אותי, אתה תהיה המרוויח הכי גדול בעולם. כי מי שזכה לאהבת השם, הוא גמר עם כל הצעצועים של העולם הזה. עם כל הצעצועים והחושך של העולם, הוא גמר איתו. כי ביום שאתה תעניק לבורא עולם ותיתן לו, אתה המרוויח הגדול. בורא עולם נקשר איתך, הוא יאהב אותך, הוא ייתן לך, אתה תהיה המושפע הגדול. אתה לא משפיע, אתה תהיה המושפע. יש הלכה בשולחן ערוך. בשולחן ערוך כתוב, אישה הרי לא מקדשת גבר, אין כזה דבר, גבר מקדש, נכון? מה אומר לה? הרי את מקודשת לי, יפה. אבל השולחן ערוך כותב, שאם אישה נותנת מתנה או משהו לגבר חשוב, והיא אומרת לו, תקדש אותי במתנה שאני נותנת לך, אין כזה דבר, אבל אם הוא חשוב, והוא לוקח את המתנה ממנה, ועל ידי זה נגרמת לה הנאה, בזכות ההנאה שנגרמת לה על ידי זה שהוא קיבל, מקודשת. כי זה אדם חשוב שקיבל מתנה. מה זה נותן לבן אדם חשוב איזה חולצה והוא שם אותה? איך אתה מבסוט? בואנה, הוא שם את החולצה שהבאתי לו, וואי. אומר בורא עולם, תביא לי חיקוי, תביא מה שאתה רוצה, אבל אני רוצה שתביא אתה, שתאהב אותי. אם תאהב אותי, אתה תרוויח. אם תיתן לי את השבת, אתה תרוויח. תתני לי את הצניעות, את תרוויחי. ברגע שבן אדם זוכה לאהבת השם, לכן כתוב, שלמה המלך אומר, הפריון עשה לו המלך שלמה, מעצי הלבנון, עצים, עמודיו עשה כסף, רפידתו זה תוכו רצוף אהבה. תביא לי חיקוי, אבל שזה באהבה אחי. לכן שלמה המלך צועק בשיר השירים, כי חולת אהבה אני. תדעו לכם חבר'ה, כשבן אדם מתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולעשות דברים מהלב, הוא מתחיל לקבל אהבה לבורא עולם. ואז הוא רואה כמה השם יתברך מעניק לו. נפתחות לו העיניים. לכן התורה זועקת, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר הרב פינקוס, בורא עולם צועק בשמיים, תאהב אותי. תאהב אותי, תרוויח. אני רוצה לתת לך. מי שאוהב חבר'ה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אומר אחות צדיקים, אדם שאוהב אישה, עוד לפני חתונה, בסדר? הוא מאוהב, רוצה להתחתן עם איזה גברת, מוכן לעשות בשבילה הכל, אתה מדבר איתו או לא איתך? שלומי, שומע, אתה מספר או סיפר אותו, אותו ככה. מה יש לך אחי? לא, בסדר, כל טוב, מה? הוא מטושטש. אם תקשרת אליו, הגעתי לרכבת, הוא עם האופניים חשמליים, אני יוצא אליה. הוא לא אחי, הוא לא פה, מה, למה לא אמרת לי? הוא יסע עד אלת. כי הוא אוהב, הוא מאוהב. כשבן אדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, כל דבר נהיה לו קל. סיפר לי אחד הרבנים היום, היה לו תלמיד. הוא לא הגיע לשיעור שלו ביום חמישי בשעה 21:00, היה לו שיעור קבוע, הוא לא הגיע. ולמחרת הוא אמר לו, תשמע הרב, אני אגיד לך את האמת, למה לא הגעתי אתמול?
הרגשתי בתשע, באתי מהעבודה, שאני אנוס גמור, אני לא יכול לקום, אני שבור. גמור, עייף. ברור שבור עולם עכשיו פתר אותי משהו. ואז קיבלתי טלפון מאחד החברים שאמר לי שהם סגרו כל החברים אולם ספורט, אתה יודע, רשתות, כדור, הכל. קט רגל, משהו עצבני. הוא אומר לו הרב, תוך שתי דקות, הייתי עם הפקקים של מסי, כפפות, הייתי גם שוער, גם שחקן, גם מאמן, גם שופט, הייתי הכל. אני מוצא את עצמי כבר במגרש, רק שעתיים! ואז אמרתי לעצמי, איזה שקרן אני. התשובה היא פשוטה, חבר'ה. דבר שאתה אוהב, חם לך, קר לך, אין לך אוטו, יש לך רכב. לא יודע מה, אשתך אמרה לך, תעזור לי עם הילדים אחר כך. אתה הופך עולמו, זה לא מעניין אותך, אתה לשיעור תגיע. אתה לא תפספס תפילים, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא לא יכול לפספס. לכן דוד המלך, זו התשובה, דוד המלך, חצות לילה אקום להודות לך, כל לילה, ב-12 בלילה הוא מתעורר. עד עלות השחר לומד תורה. כל לילה, 12 בלילה. איך הוא קם כל לילה? אתה יודע, בן אדם לא עייף. בן אדם עייף, אבל בן אדם שהוא מאוהב, לא אכפת לו שהוא עייף. הוא קם ונוסע, הוא קם והולך. אומרת הגמרא, רוח, היה לו כינור מעל ראשו לדוד המלך. בשעה 12 בלילה הייתה באה רוח צפונית, מנגן לו. שעון מעורר. והשעון מעורר הזה היה מהיר אותו. 12 בלילה הוא קם כמו אריה. לומד תורה עד 6 בבוקר. עד עלות השחר. איך? תשובה, כי היה אל תהרוג על אפי כמים, כי נפשי תהרוג אליך. אני אוהב אותך, השם. ואם אני אוהב אותך, הכל מתגמד. אני לא מרגיש כלום. כשבן אדם אוהב, הוא מוכן לעשות הכל, חבר. לכן המגיד מדובנה אומר, כתוב בפסוק בנביא, ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל. מה זה הפסוק הזה? מה זה ולא אותי קראת יעקב, כי יגעת בי ישראל? אומר המגיד מדובנה, היום, בוא נגיד, נמשיל את זה להיום. אתה מגיע למלון מאוד מאוד מכובד. נכון? אתה עולה עם הרכב, ואז אתה פותח את זה, אתה אומר לו, פה אפשר להיכנס, פה, הוא אומר לך, כן, אבל החייל למטה, אני אעזור לך עם התיקים, תפתח את הבגש, אני אוציא לך את התיקים. נכון? זה נקרא בלבו, אם אני לא טועה. זה שם לוקח, סוחף את התיקים למקום שאתה הולך לקבל את החדר. באלת יש הרבה כאלה, בקיצור. בקיצור, אתה מכנה את הרכב, אתה אומר לו, תוריד איתה בבגש, יש את ה... זה תוציא את התיקים, ואני אגיע לחדר. אתה מגיע לחדר, הוא בא לך עם התיק, שם לך את התיק, תהנה להתראות הולך. ככה זה הולך. היה אחד כזה, אומר המגיד מדובנה. עלה, בא לשים את ה... לרדת מהרכב, אומר לו, לא, פה חנה לב, פה חנה למטה, אבל את התיקים אני אקח. אומר לו, טוב, זה בבגש. הוא מוציא את התיקים, זה נוסע לחנייה, עולה לקבל את החדר, צ'ק אין, נכנס, מגיע לחדר, פתאום הוא רואה בן אדם, אחרי שהוא נכנס לחדר, מקיש לו בדלת, הוא פותח את הדלת, הוא רק בן אדם, אבל מזיע ומתנשא. הבאתי לך את התיקים. אומר לו, הבן אדם בפנים, בלי לראות את התיקים. אומר לו, התיקים שהבאת לא תיקים שלי, נשמה. אומר לו, מאיפה אתה יודע? אומר לו, אני אומר לך שהתיקים שהבאת לא שלי. אומר לו, איך אתה יודע? אומר לו, אם אתה מזיע ואתה מתנשף, זה לא התיקים שלי, אני הבאתי תיק קטן. איזה לואי ויטון עם כמה דולרים, זה מה שהבאתי. כנראה אתה סחפת תיק יותר מדי גדול, זה לא תיק שלי. אומר בורא עולם לעם ישראל, אם אתה מרגיש בשבת, תנו שהשבת תצא. אם אתה מרגיש נמאס לי לשמור את העד משפחה, אין לי כוח לקום להתפלל בבוקר, לשים תפילין, זה כבד לי. לא, ולא אותי קראת יעקב. אתה יודע למה לא קראת? אתה לא מכיר אותי עדיין. אתה יודע למה? כי יגעת בישראל. אם זה כבד עליך, זה לא אני. אצלי הכל כיף, הכל אורות. שבוע שעבר הייתי בשיעור בזיכרון יעקב, תקשיב לסיפור. קם לי בן אדם באמצע שיעור, אני חייב לספר משהו. אמרתי לו, פעם אחר חשבתי שהוא רוצה לשאול שאלה, אז אמרתי לו אחרי זה. אמרתי לו, לא, לא, לספר פה משהו דקה. טוב, תגיד, הוא קם, אולם, היה אולם מלא אנשים. מה הוא מספר? אומר, רב, תשמע, אני לפני שבוע הייתי שיחה בשיעור פתח תקווה. פעם ראשונה חבר בא, לקח אותי אליך לשיעור פתח תקווה, בן אדם מזיכרון יעקב. קוראים לבחור הזה אלעד. קם מול כולם. אמר הרב, חילקת בסוף השיעור ציציות, מי מוכן לקבל על עצמו ציציות? הרמתי את היד, פעם ראשונה בחיים אני שם ציצית. כשלקחתי אותה לא שמתי אותה, שמתי אותה פעם ראשונה למחרת ביום. שמתי אותה, יצאתי לעבודה. אני נוסע עם רכב חדש הרב מהסקיות, רכב חדש, חדש, חדש.
נוסע עם הרכב, היה יום גשום, פתאום האוטו נכבה, באמצע נסיעה, אין, לא מגיב. קלטתי שהוא לא מגיב, ברקס, עצרתי רק עם הברקס, ובאתי לעצור אותה, כאילו, את הרכב. עוקף אותי רכב, איכשהו עוקף אותי, נתקע באיזה שלולית, באיזה בוץ, נתקע לו הרכב, הוא לא יכול להתקדם. אמרתי, איזה קטע. לא עוברים כמה דקות, האוטו שלי מניע. אמרתי, השתבח שמך לה, תשמעו סיפור, הבן אדם עומד, ספר את זה. הוא אומר, אני ממשיך לנסוע, תקשיב הרב, סיפור, לא תאמין הרב. הוא אומר לי, אני נוסע, הוא סיפר את זה מול כולם. נוסע, נוסע, האוטו, לא יודע כמה זמן הוא נסע, הוא סיפר שהוא נסע אבל, מה המקום שהוא היה. נוסע, נוסע, פתאום האוטו עוד פעם לא מגיב לו. אמצע כביש! הוא בא לרדת, אתה יודע, לשול, כאילו, לטיפה לצידה, הוא בצד ימין, טיפה לשוליים. הוא אומר, אני עוצר את הרכב בברקס, עוצר אותו. איך שאני עוצר, נופל עמוד חשמל, בום, לכביש. אני עומד, מחזיק את הראש, אני אומר, טוב, זה מה קורה פה? עכשיו, אני יודע, אני אומר לך, הרב, אני יודע דבר אחד. שמה ששומר, אני יודע, זה יום מסוכן בשבילי, אני מרגיש שזה יום מסוכן. אבל מה שמחזיק אותי היום, זה, באותו יום, זה הציצית מה שומרת עליי. הוא אומר לי, טוב, בא זה, זיזו את ה, אתה יודע, את ה... אותו אחרי שתי דקות מניע לי. לא יודע מה זה היה, גרר, לא יודע מה, בא, העיף את העמוד חשמל, היה סרט, קיצור פקק. הוא עבר שם. הוא אומר, טוב, אני ממשיך לנסוע לכיוון הבית, אני מקבל טלפון, או שאתה מגיע עכשיו למטווח, לא יודע, הוא בקבע או משהו כזה, או שאתה צריך להפקיד את הנשק, אסור לך שהנשק יישאר אצלך. אז הוא הסתכל על הזמן אם הוא יכול להגיע וזה, טוב, בדק, אמר, טוב, אני הולך לעשות מטווח, עם אנשים שאני לא מכיר, יש לו איזו קבוצה שלו, עם כמה מבוגרים, זה כל מיני אנשים שהוא לא מכיר. אמר, אני אלך, מספר לי, אני אלך. אתה יודע, שם זה כמה אנשים ביחד, יורים, יורים, יורים. היה שם אחד, הוא אומר, תוך כדי שהוא יורה, אף לו איזה משהו חם לכתף. והוא לחץ, הוא בא לראות, ואף לו על הכתף, מהפחד, הוא הזיז את הנשק, כאילו, לכיווני. היה שם המפקד, נתן לו מכה, בום, ליד. הרב, הוא פלט כדור, הרובה שלו, והיד של המפקד הצילה לי את החיים. נפלט כדור, ניצלתי. הבנתי דבר אחד פשוט. אני נתתי לקדוש ברוך הוא ציצית השם נתן לי חיים. זה לא הסתיים הרב. באותו לילה, אני מקבל הודעה ממס הכנסה. מס הכנסה. מה זה מס הכנסה? אתה מכניס להם אחרי. אתה לא מקבל. מס הכנסה שולחים לו הודעה. הוא לא יודע, את העסק שלו, מה זה העסק שלו, שכחתי, היה כתוב שם. והם כותבים לו, מגיע לך ממס הכנסה 25,000 שקלים ו-500 שקלים. אמרתי לו, יש לך את זה עכשיו בטלפון? או שאתה יודע, אתה מקבל את ה... מה זה פה? סתם בטלי הבן אדם. אמרתי לו, יש לך פה את הטלפון? אמר לי, בטח, קום תראה לי. קם באמצע השיעור. נעמד מולי, אמר לי, בבקשה הרב. אמרתי לו, אבל מה, זה לא השם שלך פה? אמר לי, כן, זה השם של החברה שלי, כך. אמרתי לה, חבר'ה, תראו מה קורה פה. אין אדם שבוע שעבר, קם לי באמצע השיעור. חבר'ה, גם בזוגיות. אדם רוצה שהזוגיות שלו תהיה טובה. תיתן, אל תחשוב רק לקבל. תתני. תיתן, תיתן, תחשוב איך לתת, תחשוב איך אתה תעניק. אתה תזכה לראות קשר אמיתי בינך לבין אשתך. אתם יודעים שרב אריה לוין, זכותו תגן עלינו, היה צדיק. רבם של האסירים קראו לו. אדם מאוד צדיק, בירושלים. והוא יום אחד לקח את אשתו לקופת חולים. והוא נכנס לקופת חולים, אתה יודע, היא ישבה מסכנה, אתה יודע, עם הכיסוי וזה. אז הוא אמר לרופא, דוקטור, הרגל של אשתי כואבת לנו. אז הוא התחיל לצחוק. אמר לו, אתה לא יודע לדבר. אמר לו, למה? הרגל של אשתי כואבת לנו. הוא אמר לו, הרגל של אשתך כואבת לה. אמר לו, דוקטור, כשכואבת לה הרגל, גם לי כואבת הרגל. הוא היה חי את אשתו כל כך, שכשכאב לה, כאב לו. הם היו כל כך בקשר כזה חם ואמיתי. לא משפה ולחוץ. הוא אוהב את אשתו רק כשהיא יפה. אוהבת את בעלה שהוא שמח. אלא אם הוא בא עצבני, זהו, היא שונאת אותו. רעבים, צעקות, בלגן מול הילדים, מה פתאום? אהבה זה נתינה, גם לילדים, בחינוך הילדים. רבי אריה לוין פעם אחת נסע עם נהג מונית, אחרי שאשתו נפטרה. כשהוא נסע עם הנהג מונית, הוא שאל אותו, איפה הבית שלך? כוונה לאן לנסוע. אז הוא אמר לו, אין לי בית. אז הוא הסתובב אחורה, הנהג, רצה לראות מי זה, הוא חשב אולי איזה בן אדם, אתה יודע, זרוק ברחוב. אז הוא רואה, בן אדם נראה סבבה, כאילו, לא איזה נגלי בית. אז הוא אמר לו, מה זאת אומרת, איזה רחוב אתה גר? אז הוא אמר לו. אז הוא אמר לו, רגע, אתה גר שם? זה הבית שלך? הוא אמר לו, לא, אין לי בית. אז הוא אומר לו, אז למה ללכת לשם?
אז הוא אמר לו, מאז שאשתי נפטרה, אין לי בית. יש ארבע קירות, אין אישה, אין בית. אישה בתורה נקראת ביתי, ביתי. ככה כתוב, חז"ל קוראים לה ביתי. אשתי זאת ביתי, ככה רבי מאיר בעל נס כמדומני אומר בגמרא. הם חיו לתת. בעולם בחוץ לתת זה פרייר. בעולם של התורה מה זה לתת? זה אתה יוצר פה אהבה, נתינה יוצרת אהבה. אומר בורא עולם לעם ישראל, תתנו לי. אתם תזכו. אתם תראו ישועות. כשאדם מוכן למסור נפש למען הקדוש ברוך הוא, חבר'ה, אני רוצה לקרוא לכם מדרש. אני אומר לכם, אני השבוע ראיתי אותו, לא האמנתי למה שאני קורא. מצאתי שהוא נמצא בעוד כמה מקומות, ילקוט שמרוני, מדרש תהילים, שיר השירים. המדרש הזה חוזר על עצמו בכמה מקומות. בורא עולם אומר לכל יהודי, גם יהודים, חס ושלום לא עליכם, שחס ושלום, אחרי 120 שנה לא הלכו לגן עדן, הלכו למקום אחר, אומר בעולם אני יורד איתך לשם, אני אהיה איתך שם. אומר בעולם אני לא משאיר אדם יהודי אחד לבד. ככה המדרש אומר. המדרש אומר ככה. עתידים שרי אומות העולם לעתיד לבוא לקטרג על עם ישראל, ולבוא לפני השם ולומר לו, ריבונו של עולם, אלו עובדי כוכבים ומזלות, יעני אלה עובדי עבודה זרה, הגויים, אבל גם הילדים שלך עובדי עבודה זרה. הם מדברים על האלה שהם כאילו עושים עבירות. אלו מגלים עריות, וגם אלו עושים עבירות עריות. אלו רוצחים וגם אלו רוצחים, הבנים שלך וגם הגויים, אותו דבר. למה אלו יורדים לגיהנום, הכוונה הגויים, והילדים שלך לא יורדים? למה אתה עושה פה איפה ואיפה, מה זה פה? אתה מחביא אותם? עונה להם הקדוש ברוך הוא. אם כן הוא, אם אתם צודקים שכל מה שאמרתם זה הילדים האלה, אז גם הם ירדו לגיהנום, אבל לא רק הם, גם האלוהים שלהם. כל אדם ירד עם האלוקים שלו לגיהנום. תשמעו מה כתוב פה. הוא אומר הקדוש ברוך הוא להגויים. אמר רבי ראובן, אילו הדבר לא היה כתוב, אי אפשר היה לאומרו. כתוב בישעיה הנביא, כי באש השם נשפט. מה זה באש השם נשפט? איך אתה יודע לו כתוב? השם שופט, כי באש השם שופט, או ישפוט. מה זה באש השם נשפט? אומר רבי ראובן, שופט אין כתיב כאן, אלא נשפט. מה הכוונה? שהקדוש ברוך הוא יורד עם אותו אדם לגיהנום. ועל זה אמר דוד המלך ברוח הקודש, גם כי ילך בגי צל מוות, לא ירא רע. למה? כי אתה עמדי. לכן בורא עולם אומר, וארשתיך לי. למה וארשתיך? כשאדם הוא בירוסין, זה הכי אורות. יא, זה מתחתן, זהו, מצאתי את זה. תשאבה נפשי. היא הכירה את תשאבה נפשי, זהו, היא הכירה את זה שלה, את הבעל שלה לעתיד, בעזרת השם. היא באורות. איזה אורות זה, נכון? אומר בעולם, וארשתיך לי לעולם. אני רוצה שתמיד תרגיש מאורס לי. לא נשוי אחרי 20 שנה כבד. מאורס. עכשיו הכרנו, אנחנו אוהבים. שהאהבה הזאת לא תיפסק. לכן אישה רוצה בית חם, בית אוהב, בית שמח, תתני. אל תסתכלי על בעלך, תתני. הרב ירום אברג'ל, עליו השלום, אמר שלושה דברים אישה תיקח איתה. אני מבטיח לה, הוא אמר מול ארון קודש, הוא אמר את זה בשיחה בדיסק. מול היכל הקודש, אני מבטיח לה. הבית שלה יהיה בית לדוגמה עד 120 שנה. שלושה דברים. תמיד תהיה, תמצא חן בעיני בעלה. תמיד תהיה מטופחת לבעלה, כך הוא אמר. דבר שני, שהבית תמיד יהיה מסודר. ודבר שלישי, כשבעלה מגיע מהעבודה או ילדים מהבית ספר, תמיד תקבל אותם בחיבוק ואהבה. אני מבטיח, הוא אמר, שהאישה הזאת ובעלה, הזוגיות שלהם עד 120 תהיה בעניין הדעת. הכי מוצלח שיש. לכן כל הצדיקים, שאתה שומע סיפורים על צדיקים, הגאון מווילנה, זכותו תגן על כולכם אמן, כל ברכה שהייתה יוצאת לו מהפה, הייתה ממיסה הרים. למה? ובפנים הייתה לו אהבה לקדוש ברוך הוא עד מוות. הגאון מווילנה, שהילדים שלו מעידים עליו, הבנים שלו, היה ישן בלילה, כל לילה, שעה וחצי. שעה וחצי לסירוגין, כל חצי שעה קם, לא ישן מעל חצי שעה. ועוד חצי שעה ביום. ככה הילדים מעידים עליו בספר. הילדים שלו היו גאונים, אבא שלי כך וכך. הם מספרים עליו שמגיל 13 הוא לא הרים עיניים מעל 4 עמות, 2 מטר. אתה ראית בן אדם הולך רק ככה? ככה הוא היה הולך. לא להסתכל קדימה, לא להיכשל. זה לא בן אדם, חבר'ה, אתם מבינים? בגיל 13 סיים את כל התורה.
הוא פעם אחת אמר לרב חיים מוולוז'ין, התלמיד הכי מובהק שלו, אמר לו, תדע לך שאני סיימתי את כל התורה, אין לי שום קושייה, שום שאלות בהלכה, שום שאלה בשום דבר, אני כל, יודע את כל התורה על בוריה. התלמיד הוא אמר את זה לרגע של שמחה, אמר לו, יש לי רק שתי קושיות בנסתרות התורה, אני בקבלה, שאין שום אדם שמצאתי שיכול לענות לי עליהן, אני צריך ללכת מצידי למרחקים ברגל, שמישהו יענה לי, אני אלך, אבל אני מחכה למשיח שיענה לי עליהן. שתי קושיות בכל התורה. איך אפשר לסיים את התורה, תגיד לי. אפשר לסיים הכל. מאהבה. אתה יודע, אתה רואה את הגאון מבין עושה מודה אני בבוקר? זה לא מודה אני, אתה יודע. כולך כזה חצי גמור, מודה אני לבנה רע. מלא רע, הולך נוטה לידיים, איזה קר עכשיו, חבל, הזמן חורף. לפום צערה, אגרה. לפי הצער. הגאון מבין לזה כל בוקר מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, כולו באורות, כיסופים, באהבה, בשמחה עושה את זה. לכן כל בקשה שהייתה לו לשם היה מתקבלת על המקום. תשמעו סיפור שקרה עם הגאון מבין לה. היה לו תלמיד אחד בישיבה, גאון, שהתלמיד הזה, העיניים שלו, הראייה שלו התחילה להתשתש. מסכן, יום אחד, יום בהיר, פתאום העיניים שלו התחילו, מסכן, הוא לא התחיל, לא רואה טוב. טשטשות, רואה מטושטש. בדיקות, עניינים, אמרו לו, תקשיב, הראייה שלך הולכת ונגמרת. ילד, נער, בישיבה, 17, 18, 19. מסכן לפני, שידוחים לפני. עד שהוא הגיע למצב מסכן הנער הזה, שהוא עיוור לחלוטין, לא רואה. לא עליכם, על אף אחד בישראל. הילד לא רואה, הנער הזה. תפילות, מה שאתם לא רוצים, שום דבר לא עוזר. והגאון מבין לה אמר לו, אני מבקש ממך דבר אחד, אתה לא מחסיר יום אחד מבית המדרש. אתה בא לפה, אתה חוזר על מה שאתה זוכר, וישבו איתך תלמידי חכמים וילמדו איתך תורה. אתה לא עוזב את התורה, אתה תשקוד על התורה, כתוב על התורה, נפש עמל עמלה לו. אם אתה תיתן אהבה לקדוש ברוך הוא, ברור להם יהפוך, ישדד מערכות הטבע ויעזור לך לפתוח את העיניים. אמר לו, אני שומע לדבריך. מבוטל, אני בא כל יום. וכך היה, הבן אדם הגיע כל יום, חוזר על דברים שהוא זוכר, ויושבים איתו וקוראים לו, כאילו לא, הוא לא יכול לקרוא. לומדים איתו תורה בלי שהוא רואה. היה זה יהודי אחד, משפחה עמידה, אגב לא מבין לפנה אליהם, ידע שהבת שלהם עומדת להתחתן, כאילו גיל של כבר הגיע לפרקה. תפס את האבא לשיחה, אמר לו, תקשיב, יש לי פה תלמיד שהבת שלך צריכה להתחתן איתו. אתה יודע מה זה אגב לא מבין לה? אגב לא מבין לה, יש לנו כלל בהלכה. למי שלומד טיפה הלכה. אחרונים, כמובן הפוסקים אחרונים לפני 300, 400, 500 שנים, לא יכולים לחלוק על ראשונים לפני 800, 900 שנה. כי מי שחי פה לפני 300 שנה, לא יודע יותר ממי שחי לפני 800 שנה. הרי מה שאתה יודע לפני, אותם צדיקים, דוגמה היום שיש, רבנים, צדיקים, פוסקי הלכה. מה שהם יודעים, ודאי הם לא יודעים יותר ממי שהיה לפני 800 שנה, בשכל שהיה להם. זה דבר פשוט. ולכן האחרון, פוסק בדור שלנו, או לפני 200-300 שנה, לא יכול לחלוק על אחרון, על ראשון, לפני 800 שנה, חוץ מהגאון מווילנה. הגאון מווילנה חולק. זה משהו שאי אפשר להסביר, הגאון מווילנה. הגאון מווילנה תפס את היהודי הזה, אמר לו, תקשיב, יש לי תלמיד, הבת שלך צריכה להתחתן איתו. אמר לו, מי זה? אמר לו, זה יושב שם. האבא מסתכל, אומר לו, למה הוא נראה מוזר? אמר לו, הוא עיוור. אתה יודע איזה פצצה הזאת? עכשיו תבינו, פעם צדיק, צדיק שאומר לבן, זה כמו בבסלי אומר לך משהו, אתה יכול לשאול אותו שאלות? אומר לך שתה ערק, אתה תגיד לו לא? הרב, אני חולה, תשתה! אתה עצבן אותי, תשתה. אתה לא יכול, אתה לא יכול לצאת בלי שאתה שותה. אין. הגאון מבין אומר לבן אדם, הבת שלך צריכה להתחתן איתו. אומר, תשמע הרב, בוא דבר עם הבת, אתה יודע, אני אין לי בעיה, אני, אתה יודע מה הרב יגיד. זה להגיד לבת, תתחתן עם בן אדם עיוור, זה תיק, הרב. אמר לו, אין שום בעיה, תביא את הבת. הביא את הבת, הרב דיבר על ליבה, אמר לה, תקשיבי, אני יודע שאת נערה, צדיקה, חסודה, נאה, הכל. יש לך את כל האפשרות שבעולם. אם תקשיבי לי, תרוויחי. זה הזיווג שלך, הוא אומר לה. תחלתי להתחתן איתו. את מחליטה. אף אחד לא מחייב אותך. משמיים רוצים שתחתן איתו. אמר לו הרב, אני סומכת על כבוד הרב, ואם זה מה שמצריך, וההורים שלי גם מסכים והכל בסדר, אני מבוטלת לך כבוד הרב. ביטול גמור לרב, מפחיד. יצא איתו לפגישה שתיים,
תבינו, חבר'ה, מביאים אותו אנשים, אתה יודע. הוא לא יכול ללכת, שלא תקע בזה עמוד. מושיבים אותו, הם מדברים. היא רואה בן אדם חכם, אבל חבר'ה, אחרי הכל, מסכן עיוור. מה זה, תביא, כמו זה, כמו זה, תינוק בבית, טפל בו. תינוק. אבל אם הרב אמר, הולכת עד הסוף. איך קוראים לך? קוראים לי יסמין, איך קוראים לך? לי קוראים אברהם. שלום לך, אתה מתחיל לדבר. תכלס אין הרבה מה לדבר. הגאון מבין לאמר, נתן ברכת הדרך, מה עושים? חתונה. הגאון מבין לה, החליט לעזור להם בחתונה גם. חוץ מזה שהאבא של הקלה הוא אדם מאוד עמיד, אז הוא לא צריך כל כך עזרה. והגאון מבין לאמר להם, אני בא לקדש אתכם. תשמעו מזה, מה זה הגאון מבין לה? אני בא לקדש אתכם. רבי אליהו מבין לה. הוא מגיע לחתונה, הוא עומד עם הכוס. כולם ממתינים מתחת לחופה. ואז אומרים לבחור ללכת לאותה קלה, ששבינים רוצים לקחת אותו, יש מנהגים, כל מיני מנהגים לגבי האינומה. לך תכסה את פניה באינומה. מי שאומר שזה החופה בעצם. הוא בא להתקדם, השושבינים רוצים לקחת אותו לכיוון הקלה שממתינה לו, אתה יודע. ואז הגאון מבין לה אומר, עצרו. תבין איזה קהל היה שם. הגאון מבין להגיע לחתונה, מה קורה? כל העולם, נכון? הגאון מבין לה אומר, תעצרו. הוא מסתכל על התלמיד שלו, אומר לו, אברהם. אומר לו, מה? הוא אומר, אני פונה עכשיו לשמיים. כתוב בגמרא קידושין, שאסור לאדם לישא אישה עד שיראה אותה. ומה שגוזרים פה למטה, גוזרים למעלה. אני עכשיו בכוח התורה מבקש מבית דין של מעלה, שמה שפסקו פה למטה, שאדם חייב לראות אישה לפני שיראה אותה, אני רוצה שהתלמיד שלי יראה את הקלה עכשיו. באותו רגע נפתחו לו העיניים. אני אומר, אני לא מאמין, אני רואה. אתה יודע מה קרה בקהל? אתה יודע איזה גליצ'ים היו שם, אחי? הוא פותח את העיניים. הם התחתנו. היה להם בנים, נכדים, מה לא היה להם? אמר הגאון מבין על אותו תלמיד, זה מכוח זה שנתת לקדוש ברוך הוא יום יום את התורה, ולא ויתרת. זה לא מהכוח שלי. אבל כל ברכה שהייתה בוקעת לו מהפה, אין, ממיסה הרים, בום בום בום, מפילה. פעם אחת הגאון מבין, בא לקום, היה בבית כנסת, בא לקום. אז היה שם איזה ילד, אתה יודע, ילדים סוכריות וזה, אז הוא עמד על הטלית של הרב, הוא דרך עליו, הוא לא שם לב. אז הרב בא לקום, פתאום הוא רואה שמישהו דורך לו. אז הוא אמר לילד הקטן, ינקל, תזוז לי מתוק שלי מהציצית, שתחיה עד גיל 100, תזוז לי. הילד הזה חי עד גיל 100. מילה שהייתה יוצאת לו מהפה, למה? כי הפה שלו היה רק באהבת השם, בכיסופים, ברצונות, כולו היה... כיסופים לפני השם יתברך. לכן, אחים יקרים, המקדש האמיתי של הקדוש ברוך הוא, זה לא משכן מעץ ואבנים, ולא מזהב, ולא בטיח. אתם יודעים מה זה? בית מקדש של בורא עולם, זה כל אחד ממכם. אומר הנפש החיים, רבי חיים וולוז'ין, כי ודאי עיקר עניין המקדש, ושריעת שכינתו יתברך הוא האדם עצמו, שאם יקדש עצמו כראוי, בקיום המצוות, אז הוא עצמו יהיה המקדש, ובתוכו הקדוש ברוך הוא ממש, שנקרא היותו יהודי היכל השם. ועליו נאמר, ושכנתי בתוכם. בתוכו לא נאמר, לא בתוך המקדש, בתוכם. מה זה בתוכם? כל יהודי ויהודי. מה צריך, אומר השם? תן לי. תן לי, אנחנו נתקשר באהבה. חבר'ה, בורא עולם, פונה לכל אומות העולם. אומר לאומות העולם, הולך לישמעאל. אומר להם, רוצים תורה? מה ישמעאל עונים לו? מה כתוב בתורה? מה זה רוצים תורה? זה חוזה לנצח. מה כתוב שם? ישמעאל, מה ישמעאל היה חזק? אה? לא. לא תגנוב, ידו בכל. אומר לו ישמעאל, מה כתוב? אומר לו בעולם, ידו בכל. לא תגנוב. אומר לו, לא, תשמע, אני, המהות שלי זה לגנוב שעונים, לגנוב... אני לא יכול. אני לא יכול לקבל את התורה שלך. עובר לעשיו. עשיו רוצה את התורה? מה עשיו שואל אותו? מה כתוב בתורה? לא תרצח. אומר לו, עשיו, איך? אני קיבלתי ברכה מאבא יצחק, על חרבך, תחיה, ועל חרבך תחיה. אז כל החיים שזה חרב, אני לא יכול, אני רוצח. אני רואה בן אדם מציק לדקירה, ישור, נגמר הסיפור. אז לא יכול לקבל את התורה. ככה הוא עבר אומה, אומה, חבר'ה, מכל אומות העולם. כל אומות העולם שאלו מה כתוב שם. הוא מגיע לעם ישראל, רוצים תורה, מה ענינו לו? איך אפשר להגיד דבר כזה, חבר'ה? אמרנו לו, אנחנו מוכנים לחתום עכשיו, לעשות מה שתגיד, בלי שתגיד. איך אפשר להגיד דבר כזה?
תשובה אחת. זה רק בן אדם מאוהב אומר דבר כזה. רק בן אדם שאומר, אני מוכן להוריד לך את הירח. נכון, אתם מכירים את הדיבור סיפורים האלה? סיפורים, כן, חלומות. אני מוכן להוריד לך את הירח, תתחתני איתי. הוא מוכן הכל, נכון? ככה אמרנו לבורא עולם. העיקר שאנחנו נתחתן איתך בורא עולם. והרסתיך לי לעולם. מה שאתה רוצה תבקש. תן לנו להיות קרובים אליך. למה אמא יש רק אחת? אתם יודעים, אור החיים הקדוש כותב דבר מפחיד. הוא אומר, אדם הראשון נתן לחווה שם. קרא לה חווה ואמר למה, נימק, שאת אם כל חי. חווה אם כל חי. שואל אור החיים הקדוש, מהאדם הראשון, הוא לא אב כל חי? למה הוא אמר את אם כל חי? מה איתך? למה זה לא הוא? למה עליו לא נאמר שהוא מביא תולדות לעולם? אומר אור החיים הקדוש, יש להעיר, למה התייחסו אליה החיים ולא אליו, לאדם? אלא כיוון שהיא סובלת את עצבון ההיריון, והלידה לה יאטה להתייחס אם כל חי ולא לאדם. היא נותנת מעצמה, היא סובלת, היא קשה לה, היא מוותרת בשביל אחר. אומר בורא עולם, היא אם כל חי, לא הוא, הוא לא סובל. הוא לא נותן מעצמו כלום. זהו, זה כבר. מי שנותן, עליו נאמר את המצווה. לכן, אחים יקרים, בוא נאמר לנו, תשמעו, תעשו לי מקדש. לא מקדש משכן. אני רוצה אותך, אתה תהיה המקדש. איך? הנתינה יוצרת אהבה. אתה תאהב אותי? אתה תרוויח בפרנסה, אתה תרוויח בשלום בית, אתה תרוויח בחינוך הילד, אתה תרוויח בהכל. איך אוהבים את השם? חבר'ה, נותנים לו. נותנים לו מה שהוא מבקש. מה אתה רוצה בורא עולם? אני רוצה את השבת. השבת שלך היא לא תקינה. אני רוצה ממך נשמה תורה ציצית. איפה אתה הולך בציצית? אתה יהודי. ציצית זה הגלימה של המלך. אני רוצה ממך בבית, מקבל את בעלך בשמחה, את הילדים באהבה. שבת בלי כעסים, בלי מריבות. אמר לי איזה יהודי אחד, הרב, אני ואשתי, אתה לא יודע איזה מלחמות יש לנו בבית. אמרתי לו, למה? הוא אמר לי, אשתי, כל הסגולות שבעולם קורית בשבת. כלום, שום יחס. לא, יש ספר כזה צריך לקרוא, ספר כזה צריך לקרוא, סגולה כזאת צריך לקרוא, פרק כזה צריך לקרוא, אני עשיתי ככה, קיבלתי על עצמי. הרב יורם אמר, בעלך איתך, אין שום סגולה. אין לך אישה כשרה באנשים, אלא שעושה רצון. הוא לא רוצה שנקרא תהילים, מה תקראי? תקראי שהוא ישן. זה מצווה. אבל אני, עשינו פרקי תהילים כולנו לסיים ספר, ואני, אם אני לא אעשה, אין ספר, אין ספר. בשמיים יגידו שאת, 10 ספרים עשית. למה? קודם כל הבסיס, ניתן את הבסיס לבורא עולם, אחר כך תיתן מה שאתה רוצה, תעמיס. אל תעשה דברים מעבר למה שאתה צריך, קודם כל תעשה את מה שאתה צריך. אנשים מתעסקים במלא מלא מלא מסביב. דברים שהם יסודות, שבת, טהרת משפחה. אתם כמה אנשים ישנים, הוא ישן עם אשתו במיטה, הוא לא יודע שזה אסור. היא בזמן שאסור לה לישון איתו. הוא לא יודע שאסור להעביר דברים. מלא הלכות. בשבת, כדי ליהנות מהשבת, ולא חכות שהיא תצא, אתה צריך לתת נשמה. אתה לא יכול לישון כל השבת, לאכול חמין, כל הרי אוכל חמין בשבת חייו. חייב מיטה. אתה לא יכול כל השבת לישון ולהגיד איפה בעולם, אני מת שהיא תצא השבת, אתה רוצה להשן. בטח שאתה תרגיש ככה, נשמה. תקום בבוקר לתפילת שחרית, ספר תורה. תקנה עלייה, אחי. 50-100 שקל, קנה עלייה לכבוד השם. תעלה ספר תורה, תחזור, שב עם אשתך, שירי שבת עם הילדים. תכניס אור! הגעת ליל שבת אחרי תפילה, תעשה אשת חי, תעשה שלום מלאכי השרת. תשיר שירים, תדליק את הבית. ואז תראה איך הקדוש ברוך הוא אתה נותן לו, הוא מכניס לך אור לחיים. פתאום הפרנסה שלך היא תהיה כשרה, נשמה. אתה לא תצטרך לעשות כל מיני ערמות וככה, כל מיני סללומים כדי להשיג את הפרנסה שלך. בואו לה מתחת את הפרנסה ככה. זכה אתכם בשמחה ושלום בית. ואז הוא מוכן לתת לנו הכל, חבר'ה, אבל הוא מבקש משהו. מאת כל איש אשר ידבנו, כל אחד במדרגה שלו ייתן לי משהו. כל אחד יכול, חבר'ה. אחד אין לו ציצית, קח ציצית. שבת, מה עם שבת? אחד שבת, מה עם שיעורי תורה? חבר'ה, בלי תורה אי אפשר לזוז. אי אפשר לזוז מילימטר. אחת כל הזמן כועסת בבוקר עם הילדים שלה. צרחות בבוקר כדי להעיר את הילדים. הם לא קמים! אני מאחד! משתגעת בבוקר, בעלה עומד ואומר, תשמע, אם אני מצלם אותך, תקשיב לי. באים לבית חולים, אני אגיד לך את...
קבלי על עצמך בבוקר, ריקודים, שימי להם עכשיו פורים, חג פורים, חג פורים. מי שנכנס אדר, נכון? איך מרבים בשמחה, איך אפשר? שימו שירים, שמחו. קדימה עם הילדים, כן. שים להם תרם הזה, שים להם איזה משהו עוצמתי, של איזה רמיקס כזה, אתה יודע, איזה משהו על פורים. תתחילים לרקוד. אומר החידושרים, אדר זה ראשי תיבות, אלוף דלים, אלוף דל רש. מה זה אלוף דל רש? אומר החידושי הערים, אלוף דל רש זה אלוף, אלופו של עולם זה הקדוש ברוך הוא, הוא שוכן בחודש אדר גם עם הדלים והרשים, הכי חוגים אפילו. הוא בא עם כולם, הוא מוכן לבוא לכולם, אבל תן לי משהו, יא חביבי, משהו קטן. הנה דוד, איפה דוד? דוד הנה פה, בטח פה. תדעו לכם, דוד הצדיק הזה, הוא עושה למען הקדוש ברוך הוא לילה לילה ומגיע למחיאות כפיים. באמת. דוד, תביא לי רגע תהילים קודם, תהילים. אני רוצה לעשות אתכם פה מהלך, יש פה קהל בבן פורת יוסף עליכם, שמגיע לו. יש פה תהילים של דוד המלך. דיברנו על דוד המלך, נכון? שדוד המלך היה כאן בחצות לילה. דוד המלך נתן את הנשמה שלו למען הקדוש ברוך הוא. כל משבריך וגליך, אמר לי מישהו, דבר יפה. איפה יש גלים בדרך כלל? לא, בים, אבל איפה בים? בהתחלה, נכון? בחוף. הגלים לא נמצאים באמצע הים. כל התחלה של בן אדם זה גלים. דוד המלך אומר, כל משבריך וגליך, עליי עברו, אני כבר בעומק, אין גלים. כשאתה נכנס לעומק, אתה מרגיש עם הקדוש ברוך הוא, מכילה על הביטוי פרחן. אתה יודע מה זה פרחן? ככה. איזה כיף. לכן אנחנו אומרים בצאת השבת, אנחנו קוראים שעות יסם, אנחנו אומרים, אומרים בפסוק כתוב, ויהי דוד לכל דרכיו משכיל, ואדוני אימו, כתוב דרכיו, לא דרכו. מה שכתוב זה דרכו. אבל איך צריך לקרוא את זה? דרכיו. שתי דרכים. רוחניות וגשמיות. דוד המלך זכה להכל. והשם אימו, הלכה כמותו בכל מקום. למה? דוד המלך נלחם למען הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להביא לכם בעזרת השם, לכל יהודי פה צדיק שנמצא, ספרון של דוד המלך תהילים. זה הספרון הזה הכי יקרים. של 4 דקות קריאה, אולי 4-5 פרקי תהילים. עם ישראל צריכים את זה וגם כל אחד מאיתנו צריך את זה. רבי נחמן כותב שמי שרוצה להגיע לשער הכי גבוה אצל בורא עולם, שזה השער של הקדוש ברוך הוא, שער ה-50, הוא כותב את זה בליקוטו מוהר"ן מפורש. אי אפשר להיכנס לשער הזה, כך הוא כותב. לא יעזור לך כלום. תהילים. מזמורי תהילים, מזמור, אתה מזמר את כל ה... אתה קוראת את כל ה... דברים הרעים ולא טובים שעומדים לנגד עינייך או לנגד עיניך. מה אנחנו עושים? ממחר מתחילים, אני נותן לכל אחד אחד, ואת אותו אחד אתה קורא 30 יום. כל יום, 4-5 דקות, אתה לא יכול לקרוא את זה ברצף. אתה יכול פרק 2, 3, 4, 5, 3-4 פרקים, במשך היום סיימת. אבל עדיף שתעשה את זה ביום ולא בלילה. ואם אני מחלק את זה פה, תהיו שפה קהל גדול בן פורת יוסף עליכם, אנחנו יכולים לסיים פה 3 או 4 ספרי תהילים פה ביחד. אם אנחנו, זה נתחלק שכולנו מצטרפים. ממחר מתחילים לקרוא את הספרון הזה. אתה שם אותו בתיק של התפילין, אתה שם אותו בתיק שלך, של הגוצ'י, לא יודע מה שיש לך. באמת. ומוציאים אותו, קוראים אותו. מי רוצה להיות שותף של זה? מהירים, עדיין דוד ייתן לכם. מהבנות והבנים. תן לבנות חבילה פה. מי זה חיים אושר? חיים אושר פה? חיים אושר? יש פה יהודי בשם חיים אושר? הנה, זה הבן שלו. מי רוצה פה? כך. אשריך ישראל. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך, תעביר למישהו. חי וקיים. חיים אושר הזה. לא לזוז, יש לי מה לחלק לכם. חיים אושר של רפואה שלמה. חיים אושר, רפואה שלמה, אמן. כן. דוד, איפה הספרונים? אצלו. תוך כדי שהוא עובר נותן לכם, אני רוצה לעשות עוד משהו, אל תזוזו. עם ישראל הקדושים והטהורים, יש לי ביד שלי ציצית, אתם איתי? אתם רואים את הציצית הזאת? יהודים צדיקים קדושים ומתוקים שנותנים מהדם שלהם בשביל הציציות האלה, שזה יעמוד להם לזכותם ולהצלחתם. אני רוצה פה יהודי בעזרת השם. מי
אין לו ציצית. תבינו, הדבר הקטן הזה, הגאון מווילנה, לפני שנפטר, הוא בכה. התלמידים ראו אותו בוכה. הוא תפס את הציצית ובכה, עשה ככה. אמרו לרב, למה אתה בוכה? הגאון מווילנה, שישן שעתם ביממה, 24 שעות, שעה וחצי בלילה, לסירוגין חצי שעה, וביום עוד חצי שעה. הוא בכה. אמרו לו, אתה בוכה, אז מה יהיה איתנו? למה אתה מחזיק את הציצית? אמר להם, אני בוכה, כי אני הולך לעזוב עולם שב-20 שקל אפשר לזכות כל שנייה ל-613 מצוות. אני עוזב את העולם הזה. והזוהר הקדוש אומר שמי שמחזיק את הציצית הזאת עליו, מי ששם את הציצית הזאת עליו, אפילו מלאך המוות לא יכול לעשות עליו עין הרע. ציצית. שפעם אמרתי את זה בשיעור, כל אנשים הרימו ידיים, חשבו שגם הם יכולות לשים. תבין מה אני מדבר איתך. מי מוכן לקחת את זה ל-30 יום? בוא נשמע, בוא. שריך, מגיע למחיאות כפיים. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. כך, צדיק. מי רוצה פה מהצד הזה? בוא. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שזכינו להיות יהודים. תודה רבה לך, השם יתברך, שזכינו... מי עוד? כך, פוס, תעביר לו. מי עוד? בוא, כך. כך צדיק, כך. אשריך, אשריך, אשריך. כן. יש לך עוד, דוד? גמרתם לי את הציציות, אחי. אשריכם ישראל, השם ישמח אותך, מגיע לכם את הכפיים. בן פורת יוסף, איזה כיף, איזה כיף. יש לי ביד שלי סידור ורוד לבנות, לבנות צדיקות שמוסרות נפש, באו לשיעור. אי אפשר היה לחנות פה, הם באו, חנו על ההר ובאו, רחוק. מי מוכנה, מי לא מתפללת כל יום? בעזרת השם יתברך, ועכשיו היא תתחיל שלושה דברים. בבוקר ברכות השחר, היא תקבל על עצמה בלי נדר 30 יום בקרובים. תפילת 18 בלבד אחת. שמעי רגע גברת, שמעי, אתה שתקשיבי. תפילת 18 אחת, 5 דקות זה תפילת 18. או שחרית או מנחה ערבית, מתי שאת רוצה. ודבר אחרון, קריאת שמע על המיטה לפני שאת ישנה. שלושה דברים. אתם מוכנות גם את? אז הנה רבי דוד, תחלק להם. מגיע מחיאות כפיים לבנות. רבנו שאג בקול גדול, אין שום, אין שום יאוש. חבר'ה, אתם לא שרים, אנחנו נכנס... אדר, מה? מי ש, מי ש, מי ש, מי ש, מי ש... מי שנכנס אדר, מי ש, מי ש... לא שומעים אתכם. מי שנכנס אדר, איי איי, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. מי שנכנס מרבין בשמחה. ונהפוך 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 פוחו, איי איי איי, עד שישלטו היהודים המה. עד שישלטו היהודים המה. עקפת את כולם אתה, אתה עקפת את כולם. שריך. חבר'ה, מי שרוצה שמחה צריך לשיר, אין מה לעשות. חבר'ה, אני רוצה עוד משהו קטן לפני השבת הקרובה. שבת פרשת תצווה. ניתן תרומה, בפרשה עכשיו תרומה, נכון? בואו ניתן לבורא עולם תרומה, נכון? מי פה בעזרת השם חבר אחים יקרים? לא שומר שבת. שבת הקרובה, או לא שומרת. שבת הקרובה בעזרת השם נלחם ונמסור נפש, נשמור את השבת, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ירעיף עלינו חום ואהבה ואושר ושמחה. הנה מגיע למחיאות כפיים. מי עוד? גם אתה, כי יש מרה שבת, תן ישמרני, לה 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 לה, אותי, עד בנו ובני. שריכם ישראל, מה השם שלך? ליאור אברהם? מה? לידור? אברהם, והשני? מי הרים שם את היד? איך? הלך, ברח.
השם שלך? מאי בת רביד? רבית. חן בן? שמחה. שער פה מהר. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות שמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. איי איי איי, להיות. אז למה אתם לא שרים בקול? מצווה גדולה להיות. להיות בשמחה תמיד. מי עוד אני רוצה לברך? שבת הקרובה, אשר ידבנו ליבו, קחו תרומתי. מה זה יקחו? אתה נותן לו, לא? אתה לוקח, אחי. איש המדרונאי מברך מתבין משבר אבותינו, גם אתה? אבותינו ממותינו, מברך את כל מי שלקח על עצמו בלי נדר שבת, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות, יפתח לכם מוצרו הטוב, זכו לאור גדול, כל עוד שתפנו תצליחו. תן לי רצון לומר, אמן. חבר'ה, מי מהנשים הצדיקות שנמצאות פה? הנשואות. תקבל על עצמה בשלוש שבתות הקרובות לא לריב עם בעלך. אני רוצה לברך אותך, מה השם? אילנה בת מזל, מחיאות כפיים. אילנה בת מזל, אשרייך אילנה, אשרייך, אשרייך, אשרייך. איזה קבלה, אשימך את השם. אדוני יברך את עמו? בשלום, מה השם? ענאל? בת רבקה? עסקה. תרצה, אני לא שומע. יש עוד מישהי? כן, מה השם? עדן בתרונית? מה השם של זאת בסוף בסוף, כן? בתיה סיגלית בת אסתר, או. מחיאות כפיים לבנות, חבר'ה, אשרי מאשר חלקם. איזה יופי. איזה יופי. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל. נעילו נשמת, מזל. העיקר לא לפחד כלל, איי איי איי, אבא תחדש אותי. תדליק לי את הנה. תדליק לי. השיעור גם לעילוי נשמת מזל סוזן בת חביבה, שהשם יכניס אותה לגן עדן העליון בעזרת השם. ולהבדיל בעל השיעור משה? משה בן מוניק. בן מוניק. לכל הישועות. לכל הישועות והברכות. הצלחה וכל הטוב. מי ששכח אופניים חשמליים למטה, אני צריך לסגור. אופניים למטה למטה, מי ששכח, הוא צריך לסגור את הלמטה. אז כל מי ששכח יש להם שרשרת שם, מישהו קשר את זה למטה. מישהו פה עם אופניים למטה, הכנה אותם למטה? הכנה, אני קורא לזה הכנה. אתה? לך, אני רוצה לסגור. איזה צדיק, הנה. חבר'ה, מי עוד מהאנשים רוצה לברך? יש עוד מישהי? שלום בית בשבת, שלוש שבתות הקרובות. מה השם? סליחה, לא שומע? יובל פרח בת גלית. חזק. חבר'ה, אנשים קיבלו על עצמם. יש גברים שמוכנים לשלוש שבתות האלה? לא רבים אשתו, שלוש שבתות. יש פה מישהו, גבר? מה השם, אשריך? יוסף בן מריקה. רגע, אלת רוצה להגיד מה. כן, מה אתה רוצה להגיד, צדיק? אני לא שומע, מה? איזה מתוק, הוא מוכן לקבל עצמו לא להריב עם הורים. חבר'ה, מחיאות כפיים לצדיק הזה. או, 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 איי, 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 איי. שריך! איך קוראים לך? יוחאי? נאוראי. על שם? רבי מאיר? חזק. עוד מישהו, מהר מהגברים? איש עם אדוני מברך מתבין משבר חבותינו ואימותי לברך את כל מי שקיבל עצמו בעזרת השם לא להריב בשבת, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. השם יעשה בשבילכם מלחמה עם מלאך המוות. ויגזור על כולכם הצלחה וישועה ופרנסה וכל הטוב. אחים יקרים, גברים, שתיים, שלוש קבלות אחרונות סיימתי. עודל. עודל בת? בת... מעכשיו כל שם 50 שקל, כן. עודל עליה בת חסיבה. עודל בת חסיבה, כל הישועות. אמן. תהיו איתי חבר'ה. גברים, מי מוכן פה? אני מסיים, גברים, נשים, סיימתי בלי נדר. 26 ימים, גברים, מוכנים. להתנתק מהטיקטוק והאינסטגרם ולשמור את הברית. יש פה כאלה? אני רוצה מהר גברים פה אמיתיים, מוכנים. מה השם שלך? דוד. דוד, אופה. מי עוד? מי השני? מהר. 26 ימים, י' כ' ו' כ', מה השם שלך? אמנון. אמנון. עוד מישהו לפני שאני חותם, מה השם? איך? אורל? אורל? אורל. מה השמות? יצחק ו? נדב. חבר'ה, מגיע להם מחיאות כפיים, זה מסירות נפש.
איש עם אדוני מברך על מי שברך אבותינו נברך את היהודים היקרים שקיבלו קבלה לא פשוטה שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. יפתח לכם אוצרו הטוב. זכו לשפע, ברכה והצלחה. כל הרווקים זיווגים הגונים, הנשואים לישועות בקרוב. מי מהבנות מוכנה איתם אני מסיים בעזרת השם? מוכנה מהבנות להיכנס עכשיו לאינסטגרם, טיק טוק, פייסבוק שלה. כל התמונות שלא ראויות, לא צנועות, סרטונים לא צנועים, מוחקת. נגיד את השם שאתה נברך אותה, כל הקהל הקדוש שנמצא פה, יענו אמן, תעשה קידוש השם, ובעזרת השם תהיה פה ברכה חזקה. הנה היא מקבלת על עצמה בחורה פה, מגיע לה מחיאות כפיים. מי רמיה, מי רמיה, מי רמיה, מום לא, או. מי רמיה, מי רמיה, מי רמיה, מום לא, דוד. מה השם שלך? קבלה חזקה ביותר. קיים ונשאיר עוד, אל תדאגו. מה השיר שם? מהי בת יפית? רבית. עוד מישהי, מהר? את רווקה, מהי? רווקה. מה, בת כמה? 21. מי שברך עם אותנו הקדושה דברך את מהי בת רבית. שבזכות זה, שהיא הולכת למחוק בלי נדר את כל התמונות לא צנועות, כל העניינים, הקדוש ברוך הוא יגזור עליה השנה לחופתה בעזרת השם. בניין הדעד. כל אשר תפנה תצליח. תן לי רצון לומר, אמן. יש פה עוד מישהי לפני שאנחנו חותמים פה את הערב. מה השם, מגיע למחיאות כפיים. אל תירא ישראל, אל תירא, כגיבור אריה, הלא אתה. אני אזכיר אותך, מה זה? רגע, מה השם של זאת שפה, פה, פה באמצע? מה השם של הזאת פה, דוד? איפה? פה מולך. מה? רותם בת? רג'ין, רווקה? עוד כמה רותם? איך? 23. מי השנייה שאמרת פה? מאי בת? ויזל? בת כמה מאי? 17. אז טוב. רגע, רגע. מוחק. כל הכבוד. מגיע למחיאות כפיים לבחורה פה. איזה אלפים. יש עוד מישהו, מישהי למעלה או למטה? אה? היא מחכה בתל... עדן בת? אני. מגיע למחיאות כפיים גם, כל הכבוד. טוב, זהו, אני רוצה לברך. יש עוד מישהי? מה השם, מגיע למחיאות כפיים פה גם. רגע, עכשיו מה השם? בקול. שירן בת יסמין? חזק וברוך, איש שם אדוני, מבורך מתבן משברך אמותינו. יברך את הבנות שעושות פה מסירות נפש. שבזכות זה כולכם, בעזרת השם, תראו את הזיווג שלכם בקרוב. תזכו להקים בתים נאמנים בישראל. עם בחורים צדיקים. וכל אשר תפנו תצליחו, אמן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. חבר'ה, כמה הודעות קצרות, אל תזוזו רגע. 2-3 הודעות. רפואה שלמה, סימי פת חסיבה. סימי פת חסיבה, רפואה שלמה, הזכרתי אותה. קודם כל, כל הנשים שרוצות, יש פה, הבנתי שיש פה שיעור של נשים עכשיו, למטה? אז יש פה נשים, לנשים בשעה 9 כל יום שני. שיעור עם איזה רבנית יקרה וחשובה שמגיעה למסור פה נפש בשביל הבנות. כן, אפשר לשים. דבר שני, כל מי שירצה או תרצה להצטרף לקבוצת וואטסאפ, לקבל סרטון כל יום לטלפון שלכם, ואיפה אני נמצא כל יום, אם תרצו לבוא, בת ים, חולון, מקומות קרובים, תל אביב, כפר סבא, קרובים, לא יודע מאיפה אתה גר, איפה אתה בא, פתח תקווה ראשון, אני נותן עכשיו מספר טלפון, אתם מצטרפים לקבוצה, על ידי שאתם שולחים לוואטסאפ שאתם רוצים להצטרף לקבוצה. הוא שולח לכם קישור, אתם מאשרים. מספר הטלפון, מי שירצה, אני עכשיו נותן, תשמרו אותו, שלחו לו בוואטסאפ שאתם רוצים להצטרף. כל יום תקבלו סרטון, ואיפה אני נמצא. מספר הטלפון. 0526-777-329.